אמרנו לכם שהיום במשחק המרכזי אין פוליטיקה, אבל בכל זאת קצת נגיעות פוליטיות מכאן, ממליאת הכנסת. השבוע היה עימות מאוד מאוד חריף בין אנשי ש"ס ובין אנשי קדימה ובין חילונים ודתיים סביב הארנונה על בתי כנסת. והעימות הזה הוציא כמה תופעות מאוד מכוערות בפוליטיקה הישראלית, ומי שאלתה עליהם, זאת מישל שטיינטיר, שלום לך. שלום, שלום עטילה. תשמעי, מכל הנושאים שיכולנו לדבר עליהם ביום שאנחנו מתעסקים בעיקר עם השואה, כן. בחרת בהתעסקות בשנאה העצמית הפנימית שלנו, נכון. פה אצלנו. כל פעם שעולה עניין יהודי כלשהו, אז חברי הכנסת הדתיים ישר מתנגחים בחילוניים בנושא, מאשימים אותם באנטישמיות. ובתגובה אנשי חברי הכנסת החילוניים עומדים על רגליים אחוריות, כי מה זה אנטישמיות? זה מאשימים אותם בשנאה עצמית. מאוד אבל קשה להם עם זה. אבל זה גם אשכנזים וספרדים, זה כמובן, גם אשכנזים וספרדים. השדה הדתי תמיד יוצא. נכון מאוד, נכון מאוד. וראינו את זה עכשיו, הפעם ראינו את זה. וראינו את זה, וזה מתחיל, הטריגר של זה מגיע כבר במשפט פתיחה של סגן שר האוצר יצחק כהן, שמעריך את אנשי קדימה כדי מחוברים ליהדותם. נשמע? בוא נראה. כן. בבקשה. אדוני היושב ראש, אני בדרך לדוכן להשיב תשובה, תפסו אותי כמה אנשי קדימה, דווקא אנשים שנראים די מחוברים למורשתם וליהדותם. אתה תלמד להקשיב, ילד. חבר הכנסת חסון, אני באתי להגן עליך. אדוני השר יחזור בו ממילתיו, מהמילה שאמר. חזרתי. תודה רבה. המילה די היא מילה מאוד מקטינה. היא מאוד פטרונית, כאילו אתה לא ממש מחובר ליהדות שלך, כן? ועוד אחרי שחסון, כמובן, שמתנגד לחוק, מתרגז, אז הוא עוד מקטין אותו עם האצבע. ראית עוד תכף אנחנו נראה? זאת אומרת, העמדה של אנשי ש"ס במקרה הזה, את אומרת, העמדה של אנשי ש"ס היא... תראה כוס, תשב בלול, תשתוק, זה מה שהוא אומר לו עם האצבע הזאת. וזה נורא מעליב. זה עמדה מזלזלת לחלוטין. זה מזלזלת לחלוטין. אני אקבע מי הוא יהודי, אומר פה השר, ואתם לא תקבעו. אני רשאי כחובש כיפה, ואתם לא. וזה מקומם את החילונים שהם יהודים, בצדק. כן. עכשיו, כתוצאה מזה, אז תראה את הגבות שלו, איך הם מתכווצות בקץ, ואנחנו תכף נראה את האצבעות, כולם מושיטים שם האצבעות בכנסת. זה דיון רגשי מאוד היה מאוד, פה הפעם. כלומר, מאוד. לא סתם מן הפה לחוץ, אלא ממש... זה הטריד את האנשים. יש פה אינטרסים כמובן, כן, כמובן. לא, אבל התנועות והגבות והזעם הפנימי. חם וסוער ויצרי ואז, כן. והכי ריחמתי על יושב ראש הכנסת, רובי ריבלין, אני הזדהיתי איתו כמורה מאוד, והוא היה צריך לצעוק במשך כמעט שעה. הוא היה צריך לקוט המון בפטיש, הוא כל הזמן היה צריך לגשר ולפשר. זה היה ממש... נראה אותו? הגנן, גנן, זה הזכר של גננת, הגנן רובי ריבלין, ממש. גנן. חבר הכנסת פרוש, אני אאלץ לעשות דבר שלא נעשה בכנסת הזאת. מספיק כבר, מספיק כבר עם הפרובוקציות האלה. שמעתי אותך. רבותיי, אני מודיע לכם, אתם בולטים ביותר בישיבה הזאת. זעקתכם יוצאת מגזר את הקצה. חברת הכנסת זוארץ, נא לצאת, כי את כבר הזמן נא לצאת מהאולם. חברים, אתם חושבים שאתם תצטרפו את הכנסת עם הפרובוקציות שמובילים אתכם אליהן? אתם חושבים שתצטרפו את הכנסת? חבר הכנסת פלסנר, אתה תחת השרה. חבר הכנסת יואל חסון, אתה הצבעת כבר. איזה אותנו? בעוד זין. אני לא מוציא אותך, רק כי עדיין לא הצבעת. פרוש! ברון. אדוני היושב-ראש. לכו, ברון פרוש. תצאו את החוצה, תדברו. אבל חבר הכנסת ברון, לא יכול להיות דבר שכל מה שמישהו אומר, אתה המשיב. בטרגדיות היווניות הייתה מקלה. פה יש ברון. תראה איך הוא מצליח לשמור על חוש ההומור שלו למרות כל הסיטואציה. כן, זה ריבלין, אבל מה שיותר עניין אותי, וראינו את זה במליאה שם,
הדיון הזה הוציא המון צעקות, המון אמוציות, המון אמוציות, והרמות ידיים, והדחיפה הזאת של האצבע, האצבע הזאת יש לה אופי שהיא דוקרת את הבן אדם. אני עכשיו, אני אראה לך מי שולט. אין פה הרבה אהבה בין חברי הכנסת. אהבה? עוינות גלויה. עוינות מאוד גלויה יש בין החקים, וכאילו תחושה ש... זאת אומרת, הם מראים אחד לשני, אני חושב שאתה מטומטם. משוגע, מטומטם, ממש כך. מה שהם אומרים, כן, שפת הכוף. וכל זה, אגב, הנה, וואו. ותראה, אותם תנועות, לא משנה אם אתה מהקואליציה או מהאופוזיציה, אתה עדיין משתמש, הם כולם משתמשים באותו תור. אלה תנועות מאוד אלימות. מאוד אלימות. זה התנועה של ההרבצה, אתה זוכר, דיברנו על זה, על לקחת ולחוות עם מקל בראש של מישהו. וזו מראה. זו מראה שמשקפת את איך שאנחנו נראים, ועם העצובה במיוחד. ומאוד בולט כמובן בין החרדים ובין החילונים. מאוד, כן. כאשר כל... החרדים קצת מתנסים אלינו בנושאים האלה של דת. ולפני שאנחנו מסתכלים על אנטישמיות בעולם, כדאי להסתכל על האנטישמיות, האנטי-יהדות, איך שתקרא לזה. אנטי-הומניות אפילו. אנטי-הומניות, בדיוק. היא מאוד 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 אוקיי. מדהימה. אוקיי, בחרת עוד איזה קטע אחד. בחרתי קטע של נראה איך האופוזיציה מגיבה. אני מעולם לא ראיתי את ניצן הורוביץ צועק בצורה כל כך חזקה, ותשים לב במיוחד לאצבעות הדוקרניות. בתי כנסת פטורים מארנונה, פטורים ובתי תפילה פטורים מארנונה. אתה מנסה להכניס כאן בדלת האחורית אולמות שמחה, קורסים ואירועים פרטיים שמתקיימים באולמות כאלה שאתה רוצה לתת להם פטור מארנונה. בבקשה, למרות שהאצבע הזו דוקרת באוויר, אפשר להרגיש אותה כמעט חודרת אל בין הצלעות, ושניהם עושים בדיוק אותו דבר. אותו דבר, אין הבדל בין הרגשות, הרגשות נובעים מאותו מקום של... היית אומרת שבדיון הספציפי הזה, בעצם הדיון הזה מגלם... את האיבה האמיתית שיש כאן בישראל, בתוך החברה הישראלית, בין חרדים לחילונים, בין שמאל לימין, לגמרי. בין ספרדים לאשכנזים, זה יצא החוצה. יצאו החוצה, התפרעו מה שנקרא, ואני קיוויתי כל הזמן שלערוץ הכנסת אין יותר מדי צופים בחול, כדי שלא נפגע עוד יותר בתדמית של היהודי והישראלי, שפה מתגלה, איך אפשר לומר, בכיעורו הרב. מה שנקרא, כשאנחנו באים לעולם לבקש ממנו להילחם באנטישמיות, אנחנו צריכים להתנהג בדיוק. קודם אנחנו. נכון, נועדת אולי. מישל שטיינטיר, תודה רבה לך. תודה רבה.